חברים, הפעם זה אני ועומר בעוד סרטון בלי אריאל. אוקיי, אז אם יהיה פרסום, תרשמו כמנוי, תפעילו את כפתור הפעמון ותעשו לייק. ואנחנו צריכים גם תגובות, אין תגובה אחת אפילו? לא, כי אני לא רוצה שיהיה תגובות. טוב, אז עכשיו תור עומר. אוי גלעד, בטעות הפעלתי עוד פעם, בטעות לחצתי. כך גלבון. עכשיו עומר ישחק. יאללה. ואז אני. לא. לא. ראיתם את זה? זה גרוע אני. טוב, אז פרסומת זה ייקח קצת. וואי. אנשים, למה אתם ממציאים פרסומות? תחכה לסוף הפרסומת. תגידו פוז נועם תפוחי. תגידו פוז נועם תפוחי. תגידו, נו, בתגובות. אני ביטלתי את התגובות. וואלה, זה כיף להיות מפורסמים. מאוד כיף. אריאל, תגידי שלום. לא רוצה. לא משנה. יש גם מלא חברים שיכולים לרסל לי לערוך. וואי, הייתי קרוב. לא מאמין. זה משחק קשה, זה לא קל. גלעד ישחק במשחק אחר. גלעד, למה אתה משחק במשחק אחר? שאלו את סבתא. מה? אני לא רואה את סבתא. שאלו את סבתא. מה? את פעם שאלה. טוב, אז מצטערים על הרעשי רקע האלה. אני רעש רקע. כן, אתה רעש רקע. טוב, אז תשאלו את סבתא. עברתי! מה, באמת פעם נתת לסבא ללכת לעבודה כשהוא היה ילד ונתן על זאת? מצטערים מאוד על הדברים המעצבנים האלה, ומצטערים שדודה צוחקת סתם ככה. אני וגלעד יודעים אם אתם רוצים לדעת את זה. ויש סלון מסובות, ומי שפוגש אותם בברול סטארס. ב10 מנויים תזכרו. זה השלב הכי מפחיד בעולם. וואי וואי וואי, זה שלב קשה. וואי, זה שלב הגיוני כמעט. הנה, הצלחתי. לא, למה קפצתי לעזאזל? אתה יודע שהוא סיים את זה? זה אני סיימתי. חוזר. אז שלום, אני כאן. אז שלום. מצטערים עוד פעם על הרעשי רקע. נחתוך את זה בתגובות. כן, נחתוך. מצטערים דודה שלנו. וסליחה, אבל לא אומר, אתה העורך שלי. אז אתה תצטרך. אני צריך. ואם אתה צריך עזרה, אני יכול לעזור לך. אוקיי? לא משנה, יש לי הרבה חברים. יש! איזה... וואי, זה היה שלב קשה, אבל עברתי לכם. מחכים עד הסוף. מחכים עד הסוף. מחכים עד הסוף. מחכים עד הסוף. אנחנו רוצים לעשות לכם עוד ועוד משחקים. כאילו, זה לא רק בולסטארס, אנחנו עושים סדרת בולסטארס, אבל לא הכל. נעשה גם לכם איזה שורץ קצר. אם ראיתם את השורץ שלי, אז תגידו בתגובות. אנחנו חייבים את העזרה שלכם. הימלה! טוב, אחרי המשחק הזה, אז עומר ייתן לי קצת. וואי, כמעט עברתי את השלב. וואי. למה קפצתי לעזאזל? למה קפצתי עוד פעם לעזאזל? מה יש לי?
תנו סאב ולייק אם הגעתם לחלק הזה. לא, למה לא קפצתי? לא משמאל. זה גרוע אני. לא! וואי. מצטערים עוד פעם על הרעשי רקע. למה יש פה בסיפור הזה? נחתום אחרי זה בעריכה עומר. אני אערוך את זה, אל תדאג. עוד פעם, למה? טוב, אז נראה לי שגלעד גם יתחיל לשחק קצת. כך. אני עושה את זה. מצטערים על זה פשוט דודה שלנו בטיקטוק. אם אתם אוהבים טיקטוק, תכתבו לנו בתגובות. ולא נסמן לכם בלב. נסמן לכם, ברור. כן. סתם עובד עליכם. אני וגלעד שונים טיקטוק. לא. יש יוטיוב למה, אני לא מבין למסך טיקטוק. כן. לא, אתה מכיר בשורטים? כן. עם רבותן מסורת. ואם אתם לא יודעים איך קוראים לזה מהיום, קוראים לזה סורט. כבר אומר איזה גרוע, אני עברתי. אם אתם מעדיפים יוטיוב, אז תשימו לב. אדום. אם אתם אוהבים טיקטוק, תשימו לב. ורוד.